השנה באוטובוס לכותל. אתם יכולים לראות את אנשי התקשורת הרבים, המבקרים הרבים שהגיעו לכותל המערבי כדי לצפות באמת בקבוצה הזאת שהגיעה לביקור בישראל. החבר'ה מברצלונה יערכו איזשהו סיור קצר בכותל. כמיטב המסורת יתמינו פתקים בכותל. אנחנו רק יכולים לנחש מה מסי והחברים יכתבו באותם הפתקים. יותר מאוחר היום, כמו שכבר סיפרתי לכם, החבר'ה הגיעו לבית הנשיא, שהם יערכו מפגש עם הנשיא פרס. הנה, זאת התמונה שאליה חיכינו בעצם. לאו מסי וכל החברים שלו מתקרבים עכשיו לכיוון הכותל. אנחנו רק יכולים לנחש מה הם הולכים לכתוב בפתקים הללו. אנחנו ננסה אולי לברר מה החבר'ה האלה כתבו שם. אנחנו משערים שעכשיו כולם רוצים תמונה, דבר אחד, וזו תמונה של השחקנים מטמינים את הפתק. גם השחקנים עצמם, אנחנו יכולים לראות, שולפים את האייפונים שלהם ומצלמים. הנה, תמונה של ניימאר עם ראש עיריית ירושלים, ניר ברקת. גם הוא לא מפספס תמונה עם ניימאר.